וואו, אני צריכה להפסיק לעשן כל כך הרבה. מה יש לך? תעני בחיים, מה קרה? זה מכניס אותי לסרטים. אתמול ראיתי סרט אימה וזה עשה לי לא טוב. מה קשור? תמיד רואה סרטי אימה. כן, אבל הפעם זה עשה לי ממש לא טוב. הזמנתי פיצה ואפילו לא פתחתי לה שליח. מה זאת אומרת? זה שליח, תפתח לו את הדלת. מפחיד אותי, נכנסתי לסרטים. זה שליח פיצה. נו, עזבי, אמרתי לה, נכנסתי לסרטים. מה? אולי באמת צריכה להפסיק לעשן, את יודעת? מה? ממש מחפשת אקשן בכל מקום, אה? אני חושבת שאני הולכת. מה? תמי, מה את הולכת? תמי? מה נסתה איתך? תמי? אמא לי, יעל, אני לא יודעת מה לעשות. לאן ברחת ככה? משוגעת? מה עובר עלייך? הוא רדף אחריי והוא עומד פה בדלת. מה? אני לא יודעת מה לעשות. וואי, תמי, אני לא יודעת באיזה סרטים את חיה או מה עישנת, אבל באמת שאת מגזימה. הלו? הלו? אני רק רוצה לדבר. בבקשה. תשבי, תקשיבי. ההורים שלך דואגים לך. וגם אני יודע, זה יישמע לך קצת מופרך, אבל יש סיבה שאת רואה את הדברים כמו שאת רואה. אני לא פה בשביל לתקוף. אני לצידך. תמיד סובלת מפרנויה. I said there's more to life than rush. Not gonna leave this place with us. Drop the game, it's not